אברמי, אתה כל כך מתוק ועוצמתי. אני לומד ממך המון, מאבא שלך, מסבא שלך. כבוד גדול מאוד שאתם גרים אצלנו בשדרות. ערב טוב לשלוחי חב"ד היקרים כאן בירושלים בירתנו. וערב טוב לשלוחי חב"ד בניו יורק, וערב טוב לשלוחי חב"ד של שדרות בהובלתו שליח הרבי לעיר הרב משה זאב פיזם. תראו, על מה מחנכים את הילדים שלנו. בעוד שבעזה מחנכים את הילדים לאחוז בנשק, אצלנו ילד יהודי מחפש את הטוב שבכל דבר. מחפש את האמת. תראו מה מעניין אותו, את אברמה. מול כל הרוע הוא מחפש להוסיף עוד ועוד טוב. זה העם שלנו. עם ישראל חי. עם ישראל חזק, ובעזרת השם עם ישראל גם ינצח במלחמה הזו. בימים אלה כואב לנו מאוד, אבל יש לנו תפקיד. יש לי ולכם תפקיד, והוא לחזק ולעודד עוד ועוד את רוח העם. חיזוק הרוח הוא על ידי הוספת הטוב והאור, גם ברמה הלאומית, אך גם ברמה האישית. בכל בוקר אני משתדל לפתוח את היום באמירת תהילים. דוד המלך, גם ברגעים הקשים ביותר, זכר את המצפן והלך לפיו. זה כל כך לא מובן מאליו שאנחנו כאן, נמצאים עם כל כך הרבה חיות טרף מסביב, שכל מה שמעניין אותם זה להרוג, לרצוח, לחלות ולהשמיד. ובכל זאת, עם ישראל חזק ואיתן, ובעזרת השם, כמו שאמרתי, גם במערכה הזו, עם ישראל ינצח. בשבוע שעבר פגשתי את מפקד אוגדת עזה, אבי רוזנפלד, שאני מכיר אותו שנים רבות. אבי איש מדהים, והוא לא כל כך קרוב לתורה ולמצוות, או כמו שאתם אומרים, עדיין לא שומר תורה ומצוות. שנפגשנו, תקשיבו לזה, הוא אומר לי, המלחמה הזו היא לא עוד מלחמה. היא מלחמה על נצח ישראל. היום כולם מבינים, אין ימין, אין שמאל, אין חילוני ואין דתי. כולנו יהודים, כולנו משפחה אחת. שלוחים יקרים, אנחנו הכוח החזק ביותר בעולם. יש לנו את בורא עולם, יש לנו את הצבא החזק ביותר, יש לנו את העם החזק ביותר, ויש לנו אתכם, שלוחי חב"ד, שנמצאים בכל מקום, בכל פינה, ונוסחים ביטחון בלב כל יהודי ויהודייה בארץ ישראל ובכל העולם. לפני כמה עשרות שנים הרבי קיבל את מפתח העיר. באותו מעמד ביקש הרבי לשמור על שלמות התורה, כי היא קשורה בשלמות העם ושלמות הארץ. בעזרת השם, בעשור האחרון בנינו בשדרות למעלה מ-18 בתי כנסיות חדשים, לצד ישיבת הסדר הגדולה בארץ, לצד ישיבות, כוללים, מקוואות ופעילות תורנית ענפה בעזרת השם. אני מבטיח לכם, אני מבטיח לרבי ולכל עם ישראל, שאנו נמשיך ונצמיח את הרוחניות לצד הגשמיות בעיר שדרות, ונמשיך לעמוד חזק מאוד בעיר שלנו על שלושת היסודות הללו. זוהי ההזדמנות לומר תודה גדולה ולהוקיר את מי ששותפים בהצמחת התורניות בעיר לאורך כל השנים. הרב פיזם, רעייתו הרבנית וכל משפחת פיזם הענפה.
תודה רבה על כל מה שאתם נותנים לעיר שלנו שדרות, ותודה שאתם איתנו יחד כל יום וכל הזמן. תודה לרבי, תודה ששלח לנו כאלו שלוחים לעיר שדרות, שלחת אלינו את החיילים הטובים ביותר. אני מבקש לסטות מהפרוטוקול, ואם אתם יכולים לשיר איתי את הניגון הזה, ששרתי אותו במשך שנים בבית חב"ד בבאר שבע, וגם ביחד עם הרב פיזם. ואני חושב שאתם מכירים אותו. הוא מתפילת מוסף מחזרת השץ. הוא אלוקנו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, הוא יושיענו ויגאלנו. אוי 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 שנית בקרוב וישמיענו ברחמה. שנית בקרוב הגלתי אתכם אחים כן ראשית להיות לכם לאלוהים אלוקנו אבינו. בעזרת השם מדינת ישראל תהיה חזקה, העיר שדרות תהיה חזקה, ונפרוץ ימה וקדמה, צפונה ונגבה, עד 100,000 תושבים ויותר. עם ישראל חי!